сироба, у сыр медный у мишемер. Куримло Алифет. Кому бы показать, как ты там? בית זה בית, ג' זה גמל גדול מהי בעלות? זוהי דלת שפותחת את הכל ושש בבנות השבע א' ב' א' ב' משחקים הם ריר בטבע א' ב' א' ב' המון הדס ובב זאת ורד ששיחקו אותה חולות זין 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 Zay, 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 zay.